לקראת קלה, בני לך דודי, לקראת קלה, בני שבת שלום לכל מי שמפרגלים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. אז החופש הגיע ואפשר קצת לנוח, ליהנות, להתבטל. שירון, מה זה? זה לא מה שכתוב בתסריט. בסדר, זה לא מה שכתוב, אבל אוספתי קצת. מה זה הוספתי? מה, כל הזמן מדברים על לנצל את הזמן בחופש וזה. עכשיו נגיד דבר תורה על מנוחה ובטלה. לא, אישורון אתה תכירי מה שכתוב בתסריט. שלום לכל מי שמפיגים עם עצמם בשביל לקוטר לפרשה באמצע יום שישי. השבוע נדבר על חשיבות המעשים שלנו. כמו שאנחנו יודעים, חשוב תמיד להיות בתנועה. קאט! מה הייתי ישבת, אישורון? אמרנו, זה לא דבר תורה על מנוחה ובטלה. אני קורא בדיוק מה שכתוב בדבר תורה. בסדר שאתה קורא מה שכתוב, זה לא מספיק. צריך גם להתנהג בהתאם. וואו, כמה דרישות יש לך. אמרת לקרוא מה שכתוב, אני קורא. עכשיו אי אפשר לעשות את זה תוך כדי רביצה על הספה? מה זה משנה איך אני קורא? ברור שזה משנה. תסתכל על הפרשה. לא, תביא את החומש, אני לא... הנה, אפילו בפרשה שלנו. בלעם הרשע אומר בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו לא להגיד, וזה מספיק. הרגע קראת לו בלעם הרשע. למה הוא רשע אם הוא אמר מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו להגיד? באמת שאלה? הרי הוא בסוף בירך את עם ישראל. זהו בדיוק, שהוא רק דיבר. אבל במעשים שלו, הוא קם מוקדם כדי לקלל את ישראל, הוא הרביץ לאתון שלו. לא מספיק רק להגיד מה שצריך, צריך גם להתנהג בהתאם. נו שיהיה. מבלעם אנחנו לומדים שההתנהגות חשובה לא פחות מהתוכן ומהמסרים. זה נכון גם למי שיוצא לחופשת הקיץ. כל השנה מדברים איתנו על תוכן ומסרים, אבל המבחן אמיתי הוא מה קורה אחר כך, בזמן החופשי שלנו. האם אנחנו מתאימים את ההתנהגות שלנו לתוכן ולמסרים שלמדנו בשנה האחרונה. שבת שלום. זהו, עכשיו אפשר לנוח ולרבוץ על הספה. מה פתאום? עכשיו זה הזמן למעשים. קח, צריך לנקות את הספה. חשובה לא פחות מהתוכן ומהמעשים. האם המעשים שלנו תואמים גם לתוכן ולמסרים שלמדנו בז... בזום. בזום? למדנו בזום, בכיתה ח'.